אז בואו נראה כמה דוגמאות. אז לכל שורה כזאת, יש לי כאן כמה אפשרויות. אני יכול לכתוב לעצמי על המאמר הזה, הערה. כמו למשל, לקרוא אחר כך. זה עכשיו אפשר לכתוב פה סיפורים שלמים, אפשר לערוך את זה, להוסיף כישורים, הכל. כן? והוא שומר את זה בתור הערה. אחד התכונות הכי חזקות שאני יכול לשים בה להשתמש בזוטרו זה העניין הזה של התגיות. קודם כל יש לי כבר פה תגיות, כי זה משהו שהגיע מתוך המאמרים. זה כנראה מילות המפתח של המחברים, אבל אני יכול להוסיף לכל מאמר תגיות משל עצמי. למשל, אם אני מוסיף למאמר הזה תגית בשם שיטה שנקראת אלייזה ו-PCR. עכשיו למאמר הזה אני גם רוצה להוסיף את הטאג הזה אלייזה ו-PCR. עכשיו התגיות האלה זה ממש מדמה תיקיות על המחשב um, ו-PCR. אם אני רוצה לראות בשלב כלשהו של העבודה שלי את כל המאמרים שאני תייגתי אותם בתור PCR, אני פשוט לוחץ. אז הנה יש לי עכשיו את כל התגים, את כל המאמרים שקיבלו PCR. אני יכול גם לסמן עם קונטרול. מה קיבל PCR וגם אלייזה, שזה גם שני אלה בעצם, אבל אני רואה שיש פה גם עוד עוד תגיות שהגיעו מהמאמרים עצמם, ואני יכול לראות מה יש לי בעצם בכל, ה... בכל החומר שלי, כן? אני יכול לשלוף את, ה... את הפרטים שאני רוצה. אז זה מבחינת הערות ותגיות. אז שוב, ההערות נמצאות כאן, אני יכול להגיע לזה, אני יכול גם לראות שיש לי מאמר עם תגיות, למאמר הזה יש גם הערה. וגם full text, ואני יכול לראות גם תגיות, התגיות נמצאות כאן. עכשיו, לפני כמה ימים שאל אותי אשת סגל, איך אני מתייג את כל המאמרים שלי עם תגית אחת מסוימת? אז מאוד פשוט, אני מסמן את כולם, וגורר אותם לתגית שמעניינת אותי, כן? נגיד סיגנלינג. מהרגע הזה, כל המאמרים, קיבלו את ה-Tag signaling. הנה, גם כל המאמרים כרגע קיבלו סיגנלינג. זה במקום ליצור או תיקייה ואו תיקייה, ולשים מאמרים, את אותו מאמר בכמה תיקיות, פשוט לתת לזה תגיות. אוקיי. עכשיו, הזוטרו משמשת בתור PDF Reader. וגם סוג של PDF אדיטור כזה, אמנם הוא לא מאפשר לשנות את הקבצים עצמם, אבל בואו ניכנס פה לאיזשהו מאמר, אם אני אחץ דאבל קליק כאן, נפתח לי כאן טאב, ובאמצעות הטאב הזה אני יכול לעשות פה כל מיני דברים, למשל כמו לסמן לי בצבע כל מיני דברים, כן, לסמן בצבע, אני יכול להשאיר לי כאן הערות. רק שנייה. כן, אני יכול להש... לכתוב לי כאן הערות. כל הערה אני יכול להוסיף תגיות. כן, אז אם אחרי זה אני... אם אני מוסיף כאן איזושהי הערה, גם בעברית, גם באנגלית, ואני יכול להוסיף תגית. אני יכול אחר כך לראות את הכל. זה התגים שנמצאים בסוף, ואני יכול רק כאן לראות את, ה, את כל מה שכתבתי. כן? יש לי כאן את מה שהדגשתי, את זה, את ההערה, ואת התגיות, ואת הכל. אז ה-PDF הזה, הזוטרו הזה, הוא גם נחשב בתור PDF Editor, או אפשר ככה להדגיש איתו כל מיני דברים. והכל נשמר, הכל נשמר באופן אוטומטי פה.